אני עשיתי סקירה של אבידנס שבמקום שבו דווקא לא חסר אבידנס ואבידנס טוב, והייתי דווקא צריך לנבור ולברור את האבידנס האיכותי ביותר והחדש ביותר. אז קודם כל כמה מילים על עצמי. אני רופא משפחה במאוחדת במחוז ירושלים, עבדתי עד לאחרונה בביתר ובתקוע, ועכשיו מאז שהתחלתי חצי משרה בהתמחות ברפואת כאב בהדסה, אז צמצמתי את שתי המרפאות האלה ועברתי לעבור בחצי משרה במרפאה באפרת, Mm. ששלושת המרפאות האלה נמצאות מדרום לירושלים. ובכן, אז אני הולך לעשות סקירה שכוללת בראש ובראשונה את ה... אוי, רגע, למה הוא לא עובר לי עכשיו? יופי. אז קודם כל סקירה מהירה על מה שדיברנו קודם על האפקט המשפחתי. אז האופיום אנחנו מכירים אותו מהפרח, ואנחנו יודעים שאם אנחנו פוצעים את הפגות אז יוצאים חומרים מסוימים, ומסוף המאה ה-18 בעיקר סוף המאה ה-19 התחילו לבודד בהדרגה 50 חומרים שונים שהם החומרים הפעילים שבאופיום. המפורסמים שבהם זה המורפין, קודאין, הרואין והפפברין שאנחנו מכירים אותו, אבל הוא אין לו את אותו אפקט. בסך הכל יש רשימה של כ-50 חומרים אקטיביים באינטרנט. עכשיו, הפרג הזה זה כמובן זן פרג שהיום איננו בארץ, אבל עם זאת השימוש המוקדם ביותר בעולם שנמצא לאופיום נמצא דווקא בארץ, בתל יהוד. במאה ה-14 לפני הספירה נמצא קבר בחפירה ארכיאולוגית שפורסמה בשנת 2022, שאומר שיש שימוש בישראל באופיום במשך כ-3,400 שנה. הנקברת הזאת שנמצאת כאן, גם הכלי שנמצא באגן שלה וגם שני הכלים שנמצאים ליד הבטן שלה, בשלושתם היה אופיום, ואופיום טהור, לא הייתה אפילו התלבטות מה היה שמה, אופיום. ובכן, אז 3,400 שנה של שימוש באופיום, ונשאלת השאלה מה אנחנו יודעים. אז אני כשניסיתי קצת לחפש evidence base, ניסיתי לפנות לכל מיני AIs, ולצערי הרב הם לא כל כך קידמו אותי. הם רק עכשיו הבנתי עד כמה הם מדברים שטויות. צ'אט GPT גם בגרסת התשלום הנפיץ מאמרים על ימין ועל שמאל. דיפ ריסרצ' של פרפלקסיטי גם פשוט לא נתן סקירות רלוונטיות, והאופן אבידנס פשוט טעה, והדוגמאות שהבאתי כאן פשוט מראות את זה. את המצגת שאני אעביר אחר כך ב-PDF אפשר יהיה לקרוא ואז לראות שהם פשוט, זה חרטוט. אופן אבידנס כותב short acting opiates ואז מדבר על long acting opiates. קיצור, המסקנה הייתה שמנה נילי מילי. ובכן, התחלתי לסקור, עשיתי סקירה בפאבמד של המאמרים מ-2005 ואילך, וגם בגוגל סולר, והגעתי, כמו שרואים למטה, שמוקף 17,800 מאמרים רלוונטיים, מתוכם רק המטה-אנליזות וסיסטמטיק ריוויוז כוללים 636 מאמרים, והייתי צריך להתחיל לברום מהם את הרלוונטיים ביותר, כולל סקירות של סקירות וכדומה. ועמדתי בזה יחסית בכבוד בארבעת החודשים שהיה להכין את המצגת. ובכן, שנייה אחת סקירה מהירה בשביל להבין עם מה אנחנו מדברים. האופיואידים, האופיאטים נחלקים לסמי סינתטיים וסינתטיים, כאשר אם קודם דיברנו למעשה הסמי סינתטיים זה בעצם תרכובות שנלקחות מהצמח ואז ממשיכות להיות מיוצרות או בעודף, זאת אומרת מרבים אותם מהצמח המקורי, או פשוט לומדים איך לייצר אותם ממולקולות שמחקות את המולקולות צמחיות. והסינתטיים זה מולקולות שהן לחלוטין לא קשורות לצמח והן פשוט מתחברות לרצפטורים האופיואידיים. אז אלה הדוגמאות הקלאסיות, ויש שוני עצום בתכונות שלהם למעשה כתוצאה מהשאלה עד כמה הם קרובות לצמח שהוא לכאורה אופיואידים טהורים, לבין אלה שהם פשוט לא קשורים, ושם אנחנו יכולים לשחק בהם במעבדות, לפעמים בטעות ולפעמים בכוונה. הרצפטורים האופיואידיים כוללים 4 רצפטורים עיקריים. הרצפטור של הנופ, האופיואיד רצפטור לייק, שיש לו מנגנון שהוא עדיין לא לגמרי ברור, מכיוון שהוא לא ליניארי. יש מצבים שבהם הוא מגביר את האחרים, מצבים שבהם הוא מפחית את האחרים, והוא גם נמצא בריכוזים שונים במקומות שונים בגוף, ויש עליו מחלוקת במחקר. כנראה הוא רצפטור של בקרה, ולכן הוא לא רצפטור ישיר, אבל משחק בו למעשה משפיע על השאר, המחקר הולך בכמה כיוונים שקשורים לזה. הרצפטורים הרלוונטיים הישירים זה המיו, הדלטה והקאפה. אנחנו נתייחס אליהם בהמשך המצגת שלי כקור דור מור דור וקור
בהתאמה, ויש את הרצפטור סיגמה שבעבר סברו שהוא רצפטור של אופיואידים, מכיוון שמרבית האופיואידים פשוט מתחברים אליו, אבל עם הזמן הסתבר שגם מולקולות אחרות כמו קטמין וכדומה גם כן מתחברות אליו באפיניות לא פחותה, ולאחר מכן כשבדקו את המבנה שלו הסתבר שאין לו מבנה של רצפטור אופיואידי קלאסי, אלא מבנה יותר פטרייתי, שזה מעניין איך רצפטור פטרייתי נכנס לגנום האנושי, אבל זה לא יחיד, יש עוד רצפטורים כאלה. אז ארבעת הרצפטורים שמאוירים כאן בצורה יפה כוללים גם מבנה שכולל שני פרמטרים, את הפרמטר של ה-G פרוטאין בחלק מהם במידה רבה יותר, ואת המבנה של הבטא ארסטין שמאויר יפה מימין, כאשר הבטא ארסטין יותר גורם לנו לרספירטורי דיסטרס ולקונסטיפיישן, ולכן ליגנדים שהם יותר משפיעים על הבטא ארסטין אפילו באותו רצפטור יותר יגרמו לרספירטורי דיסטרס ולקונסטיפיישן, שזה מאוד מעניין, וזה כמובן אפשרות למשחקים עתידיים בקליניקה אחרי המשחקים בהווה ברמה התיאורטית. וגם אפשר לראות למטה את המיפוי של התופעות העיקריות, שבו הוספתי גם טיפה טקסט. אז יש הבדלים. הימני ביותר הנופ כמובן משפיע על האנרגיה, זה אנחנו יודעים, אבל אנחנו לא יודעים מה ואיך. מעבר אליו הקור הימני השני מימין יוצר גם דיספוריה, שזה מאוד חשוב במשחק בין התרופות, יוצר הלוצינציות, יוצר סדציה, אבל גם הוא גורם לדיורזיס, תופעת לוואי ידועה של לפעמים שימוש בכאלה שהם משפעילים קור. המיו, המור, גורם לאופוריה, גם חשוב ביותר, הוא מאוד גורם לאדיקשן, שזה סופר חשוב, וגם הוא כמו שאמרתי מצליח לגרום, בגלל ריכוז גבוה של בטא ארסטין, מצליח לגרום גם כן תופעות לוואי שכתבתי, והוא אחראי למיוזיס, שלב אנחנו נדבר בהמשך. והדלתא, דור, להלן, גורם לאנקסייטי דווקא, שזה מאוד מעניין, זה אומר שאגוניסטים חזקים שלו יגרמו לחרדה, הוא מאוד ממכר, גם כן, מקום שני אחרי המיו, והוא גורם גם כן לאותן תופעות לוואי, שוב בגלל ריכוז יחסית גבוה של בטא ארסטין. אבל זה עדיין במחקר תיאורטי כמו שאמרתי. למה אנחנו בכלל כוללים בכל הגוף שלנו רצפטורים לאופיואידים? הסיבה זה מכיוון שיש רשימות ענקיות של חומרים שהם אנדו-אופיואידים, זאת אומרת בעצם אופיואידים אנדוגנים, הם לא בדיוק אופיואידים מכיוון שלא באים מהאופיום, אבל הם משפיעים על אותם רצפטורים שהזכרתי קודם, והם נחלקים לפי חלוקות שונות במחקרים שונים לשלוש משפחות, 4 משפחות, אבל כאן הזכרתי איזה שהם 4 משפחות עיקריות שמבוססות ברוב המחקרים, כאשר המטרה שלהם זה לעשות גם אינהיביציה וגם אקטיבציה למסלולים שונים בשיכוך הכאב, בעיקר הנוסיספטיבי, אבל לא רק. אז יש כאן איזשהו איור נחמד שמראה שברגע שמגיעים לדוזל רוט גנגליון יש למעשה השפעה של הדיסנגינג נוירונס, כאן כתוב סרוטונין ונורפינפרין, אבל למעשה באותה מידה אנחנו יכולים לראות למעלה ליד האיור של המוח שיש pain sensitization, והוא lower if האנקפלינים עובדים. זאת אומרת, האנקפלינים משפיעים על רצפטורים של אופיאטים מסוימים, שוב אנחנו עדיין לא יודעים למפות את הדבר הזה לאשורו, וזה למעשה משפעל בעצמו ולא דרך רצפטורים אופיואידים את הסרוטונין ואת הנורפינפרין, ומדכא את העברה של הכאב כלפי מעלה, הכאב הנוסיספטיבי. וחוץ מזה, כחלק מהמחקרים האלה, למעשה פתאום התחילו לגלות שבנוסף לרצפטורים שאמרתי קודם, יש עוד רצפטורים נוספים שמגיבים לאופיואידים, אבל בכמויות מאוד קטנות, וגם בהם אנחנו רק מתחילים לגלות את קצה הקרחון, שזה הדוגמה שכתבתי למטה, שלל דוגמאות שכתבתי למטה. מעתה ואילך, בהמשך המצגת, אני מציין את המקורות העיקריים, וכפי שאפשר לראות גם את השנה שבה הם יצאו, המקורות העיקריים שמבחינתי סוקרים את זה בצורה הכי טובה, כך שמי שירצה יכול פשוט ללחוץ על הלינקים וישר להיכנס למחקרים שמרחיבים את היריעה על הדברים האלה, ולא ברמת האבסטרקט. וזה אחרי שקראתי כ-300 אבסטרקטים בשביל המצגת, אז בחרתי פינצטה מה יתאים לכל שקופית. ההשפעה העיקרית של המסלולים הנוסיספטיביים מגיעה לשני אזורים במוח שרשומים בפסקה השנייה מלמטה, הפרי אקוודוקטל גריי והוונטרומדיאל מדולה, שניהם נמצאים בצד ימין באזור של
גזע המוח, רואים שם את הפג בוורוד ואת ה-RVM נמצא בצהוב למטה, אז זה NRM, אבל הוא לידו, גם נמצא שם. ולמעשה הם מקבלים את הריכוז הגבוה ביותר של רצפטורים אופיואידים, והם מפקחים בשני הכיוונים. אז כאן שמתי איזושהי סקירה קטנה שאפשר לקרוא עליה. יש גם מסלולים מושפעים אופיואידים פריפריים עולים, יש גם מסלולים מרכזיים עולים, חלקם ממופים פה בתרשים היפה הזה, יש גם מסלולים בכלל יורדים, וגם יש מסלולים שבהם למעשה יש עצירה בפאג וב-RVM של המידעים בשני הכיוונים, ולכן גם העברה שלהם, מה יעבור לתלמוס במסלול האמצעי הצהוב, מה יעבור שמאלה לאמיגדלה, יש הרבה מאוד שינוי, ואופיאטים למעשה אנדו-אופיאטים וכמובן חיצוניים משחקים עם הדברים האלה באופן שלחלוטין עדיין לא ברור. ואם אני מתחיל לדבר על משחק ברצפטורים שונים, אז למעשה על תרופות שאנחנו כבר מכירים, אנחנו כבר יודעים שבהם יש שינויים שונים ברצפטורים שונים, וכאן הבאתי דוגמה של זה. אני רוצה להזכיר את ההיילייטס. אם אנחנו לוקחים את הבופרנורפין, למעשה שאנחנו מכירים אותו היטב, אבל הוא פרשיאל אגוניסט של מיו, הוא אנטגוניסט בכלל של קאפה, והוא משפיע גם על נופ, ובכלל הוא לא משפיע על בטא ארסטין. בגלל זה אגב הוא פחות עושה רספירטורי דיסטרס, אבל מצד שני הוא כן עושה רספירטורי דיסטרס דרך המיו. אז כך שאז יותר אנחנו לא יודעים מה שיודעים, אנחנו יודעים למפות בקווים עיקריים. דקסטרומטורפן, גם הוא משפיע על מיו, אבל בקטנה הוא משפיע גם על אחרים. פנטניל, שם אנחנו יודעים שאנחנו מאוד מסובכים כי הוא מיו מאוד חזק, ומשפיע על בטא ארסטין כמו שכתבתי שם. למעשה מתדון משפיע גם הוא על רצפטורים שהוזכרו קודם, והוא גם מאוד סרוטונרגי, וגם נורפינפרין. ואז אנחנו מגיעים לנלטרקסון ונלוקסון, כי נלטרקסון ונלוקסון למעשה משמשים אותנו בראש ובשנה בתרגיל למעשה כאנטגוניסטים, אבל כפי שהסברתי קודם יש כאן סיבוכיות, ולמעשה על אף שהם אנטגוניסטים למיו, מכיוון שהם פרשל אגוניסטים לקאפה, היום יש מחקרי כאב שלמעשה משתמשים בנלוקסון ובנלטרקסון כמשככי כאב לכשעצמם, כך שייתכן מאוד שתרגין לא רק לא עושה תופעות לוואי ב-GI, אלא גם משפיע לטובה במידה מסוימת על שיכוך כאב. נקודה למחשבה. וטראמדול וטפנטדול משפיעים גם על סרוטונין, כאשר טראמדול משפיע גם על נורפינפרין, וזה אנחנו יודעים כמובן. יש עוד קבוצה שנקראת אגוניסט אנטגוניסט אופיואידים, שהם למעשה ניסיונות לשחק עם איזשהו מינון מקסימלי שאפשר לרגש את הרצפטורים, ולכן יש lower addiction potential כמו שכתבתי עם הסימן קריאה, אבל משום מה יש גם באופן די ברור, אבל שלא צפו את זה מראש עד כמה זה יהיה חמור, יש גם lower analgesic efficacy, ולכן אז יוצא שכרנו בהפסדנו, ולכן יש אחד שהוא כבר לא bar-availability ולכן הוא כבר לא נמצא בשוק. יש אחד שאומנם הוא טוב, הוא no tolerance, אבל גם הוא נמצא בכמה מדינות עולם שלישי, והנלבופין הוא בעיקר נמצא כיום בהודו ובארצות הברית, מכיוון שהוא משחק שם עם הקאפה ועם המיו, אבל יש לו איזושהי תקרה מסוימת כפי שהתחלתי להזכיר קודם, אז גם הוא למעשה קצת פחות עדיין ברור מה אפשר לעשות אותו ביחס לכל הרשימות הקודמות שהזכרתי. עד כמה אבל בכלל אופיואידים מצליחים להוריד כאב? אז אם אנחנו לוקחים אותה כאופיואידים כמשפחה, כהול אופיואידס, ולא מפרידים אחד אחד, כי למעשה באנליזות אנחנו עדיין לא מצליחים להיות שם בהפרדה אישית, אז הן בסולמות של VAS והן בסולמות של NRS, ואין כל כך הבדל בין המחקרים שנכנסו לתוך המטה-אנליזות, אז יש 3 נתונים עיקריים שהצלחתי לדלות. ה-American College of Physicians מדבר על 1 point הורדה, ה-CDC מ-2022 בהנחיות שלהם המפורסמות על אופיואידים שאנחנו עכשיו ילוו אותנו המשך המצגת מדבר על פחות מ-1 point אבל לא אומר כמה, והג'אם מ-2018 שגם עשה מטה-אנליזה מטורפת מדבר על מינוס 0.69 על אופיאטים, שזה ממש כלום. ובכן, אבל אם אנחנו עוברים לתרופות אחרות, אז נביא דוגמאות מכמה מחקרים שציטטתי כאן. פרצטמול מוריד 1.03 נקודות באופן די ודאי על פני מחקרים ארוכי שנים ולא פחות גדולים. בכאב חד. נכון, לאקיוט פיין, נכון, רגע, אנחנו ניגע בזה עוד רגע במשפט הטוב שלך. איבופרופן מוריד 2.5 נקודות, נכון, גם כן לאקיוט פיין, אבל ה-CDC מתייחס אליהם באותה פסקה.
שבה הוא מצטט מה שאמרתי קודם, פחות מ-1 point, ואז הוא מדבר שם על זה שלכאורה אם יש לנו פחות מ-1 point, גם מחקרים של אקיוט וגם מחקרים של כרוניק, ושם הוא כן משווה ביניהם, אז הוא אומר לכאורה, התרופות האלה יותר יעילות. אבל אז אנחנו למעשה מעלים את האפשרות, אז מה קורה עם קומבינציה? אולי קומבינציה תהיה יותר יעילה, ואז ה-CDC אומר לנו שלקומבינציה יש אפקט קטן מאוד על כאב, אבל הוא כן מפחית לנו, עושה אופיואיד ספיירינג, אבל בכמה? ב-5 עד 13 צריכה של יומית של מורפיום. זה הכל. זאת אומרת, אפקט מסוים שאנחנו יכולים לכמת אותו, אבל אפקט קטן יחסית בקומבינציה. ולמעשה בנוירופתיק פיין הוא מפנה למחקר הזה ששמתי למטה, ואני מתנצל שאיכשהו משום מה עכשיו בהצגה תמונות לפעמים דורסות את זה, אבל לא משנה, ב-PDF אני אזן את זה. אז הוא מצטט את המחקר הזה ואומר שבנוירופתיק פיין בכלל לפי מטה-אנליזה נורטריפטילין ואופיואידים כל אחד בנפרד הוריד 3.1 עד 3.4 נקודות, שזה דווקא הישג מרשים מאוד, אבל ביחד לכאורה אין לזה מובהקות. 2.6 עד 5.3 הפער בין ה-Standard Deviation של ה-P-Value למעשה של המחקרים, כך שלא כזה ברור עד כמה באמת אופיואידים תורמים לנוירופתיק פיין, וזה מתאים למעשה להמלצות כיום בקליניקה, שבהם אנחנו ודאי שלא רצים לזה לא קו ראשון, לא קו שני ולא קו שלישי בערך. בואו נדבר על כאב שהוא פוסט-אופ. שם יש סקירות מאוד יפות, סקירה של קוקן מ-2011 וסקירה למעשה שעוסקת בכלל בראש צוואר מ-2021, אבל סקירה עם מתודולוגיה מאוד יפה, ואכן כתבתי אותה וגם סוקרת הרבה מאוד איברים בראש צוואר. ואנחנו רואים שמה שתרופות שהן ממשפחת ה-NSAIDs מראות NNT, אני בכוונה גם מראה כאן NNT כי קודם הראיתי VAS ו-NRS, כן, אז עכשיו נלך על NNT. ב-NNT אנחנו יכולים לראות שיש NNT סביב 2.5 ועד 2 אפילו בארקוקסיה 120, ופרצטמול דווקא ה-NNT שלו לכאורה יותר גבוה, שונה ממה שדיברנו קודם על acute pain, דווקא בפוסט אופ pain שם אנחנו רואים דווקא יתרון יותר גדול של ה-NSAIDs. הסיבה היא ככל הנראה, כפי שקל לשער, זה שבפוסט-אופ יש הרבה מאוד כאב שהוא מקור דלקתי דווקא, בניגוד לאקיוט פיין שבו הרבה מאוד פעמים הכאב לא יהיה דלקתי, ואז לכן נוגדי דלקת יהיו יותר יעילים. ואז שם נשאלת השאלה מה קורה שם בקומבינציות, ואז הקומבינציות שהמחקרים די מראים ומחזקים גם אחד את השני, 2021 מחזק את ה-2011, זה שתוספת לפרצטמול שאמרנו NNT 3.6 זה תוספת של קודאין 60, שזה תרופות שקיימות בארץ, אנחנו מכירים את זה מהרוקסט לדוגמה, אז זה מוריד את ה-NNT מ-3.6 ל-2.2, שזה בהחלט תרומה יפה ל-NNT, משפר אותה ב-50% רלטיב NNT, ואם אנחנו מוסיפים אוקסיקודון 10 מיליגרם, שזה לכאורה זה לא פרקוסט, זה שני פרקוסט 5, אז שני פרקוסט 5 ייתנו לו פרצטמול 1000 ביחד עם אוקסיקודון 10, זה כבר מוריד את זה ל-1.8, זאת אומרת זה משפר מהפרצטמול פי 2 בפוסט-אופ. בגלל זה אנשים כל כך אוהבים את הפרקוסט. נכון, נכון, אם כי גם פה אני כמובן שוב היה לי חשוב להדגיש את האנסטס קודם. אבל האמת שהפוסט-אופ עם כל החשיבות שלו וזה הוא פחות מעניין אותנו כרופא משפחה. נכון, נכון, אבל, נכון מאוד, אבל אני כן רוצה לזכור את זה פשוט מכיוון שייתכן רופא כאב שגם כן יאזינו, ולכן שורה האחרונה, איבופרופן עם אוקסיקודון 5, בקושי שיפר דווקא, כי דווקא שם אנחנו רואים שורה עליונה NNT 2.5 ו-NNT 2.3, אז דווקא זה לא עוזר. הלאה, סייקל סל דיזיז. סייקל סל דיזיז כן רלוונטי לרופאי משפחה בקהילה, מכיוון שיש לפעמים מטופלים שלנו ואנחנו רוצים לדעת איך לעזור להם. אז בסייקל סל דיזיז יש גיידליין חד משמעי שסקר הרבה מאוד מאמרים, והוא מצטט את הדברים האלה מ-2020 של המטולוגים, שכותב גם מה כן ולמעשה קל מאוד להבין מה לא, וזה מאוד מאוד חשוב מכיוון שהקודאין, טרמדול ומתדול לכאורה היו אמורים כן להשפיע, ומסתבר שהם לא הוכחו בינתיים, וזה שונה מעוד דבר שגם כן רלוונטי לרופאי משפחה, Palliative Care ו-End of Life Care, ששם יש שתי סקירות גדולות, אחת קצת ישנה מ-2012 של האנולוג ואונקולוגיה, סקירה מאוד יפה מתודולוגית,
סקירה שעוסקת ב-Management of Dyspnea at End of Life, אבל למעשה מזכיר שם נושאים אחרים גם כן מ-2023, יחסית טריה, והם מדברים על אותה רשימה בדיוק, אבל שהם אומרים שמתדון כן רלוונטי למצב הזה. אז אני בכוונה קופץ אחורה רגע, כאן קודין, טראמדול, מתדון לא מתאימים בסייקל סל, וכאן רק קודין וטראמדול לא מתאימים ב-End of Life ו-Palliative Care, אבל מתדון כן. וזה הבדל שאני רוצה להציג בין שתי השקופיות. Cancer related pain. Cancer related pain מאוד רלוונטי לרופאי רפואת קהילה, מכיוון שאנחנו מטפלים, אנחנו רופאי הקהילה עד הסוף. אז יש גיידליין נפלא מ-2023 שאומר שורה שלישית מלמעלה, opioids for moderate severe cancer pain with no significant difference. זה מאוד מאוד חשוב. ולעומת תרופות שאינן אופיואידים, זה על אף שאנחנו לכאורה כל הזמן נותנים אופיואידים לשיכוך כאב בסרטן. מה שכן, הוא מציין שם שטראמדול פחות אפקטיבי, שזה בסדר, חשוב לנו לדעת את זה. ויש סקירה גדולה שאני רוצה לצטט גם כן ב-2024, שהם כנראה עבדו בנפרד מה-American Society of Clinical Oncology, כי יש חפיפה מסוימת במאמרים שהם לקחו, אבל לא חפיפה מלאה. הם סקרו, בפריימרי האוטקום שלהם, הם סקרו NRS או הורדה של מעל 50% במשך עד חודש, בסדר? של קאנצר רילייטד עד חודש בלבד. הם הראו שהמתדון היה חזק יותר ממורפיום, חזק יותר מבוטרנס וחזק יותר מאוקסיקודון, ושהפנטניל היה קצת יותר חלש. זה מאוד מאוד חשוב, והם הסיקו באופן מאוד מובהק סטטיסטית שמתדון הוא החזק ביותר מכולם. וזה מאוד מאוד חשוב, כי הדבר הזה נבלע במסקנות של American Society of Clinical Oncology. אז מתדון כנראה מקום ראשון בקאנצר. דבר נוסף חשוב לדעת זה גיידליין של ה-American Society of Clinical Oncology מ-2016, שכותב שתוספת NSAIDs לאופיואידים משפרת את השיכוך כאב ומורידה שימוש באופיואידים. אוקיי, זאת אומרת, בניגוד למה שאמרנו קודם שלכאורה טראמדול, שתוספת של SNRI לא משפרת, תוספת NSAIDs כן משפרת, יכול להיות בכיוונים שהם שיכוך של דלקת, הגיוני, בסדר? ויש סקירה מהשבוע שעבר, 3 במרץ 2025, סקירה של 5 איגודים שהתאגדו ביחד, שמסבירים גם על איך לבצע את האופיואיד קונברשן, מוכח, ממש אחד לאחד בשורות שמה, איך לבצע אופיואיד קונברשן בקאנצר. אז זה כלי ששמתי פה למטה. כלי לשימוש, אין להם מסקנות אופרטיביות מעבר למה שכבר נאמר קודם. ובכן, אני רוצה לדבר על עוד כמה נושאים שאינם קאנצר ואינם end of life ואינם palliative care ואינם cycle cell. שבזה בראש ובראשונה יש את הגיידליין של ה-CDC מ-2022. הוא כותב את 4 השורות שכתבתי למעלה. Prefer non-opioid therapies for chronic non-cancer pain. בדיוק, for chronic non-cancer pain. ולא לתת טיפול לטווח ארוך. 2, דברים שברורים לנו, כמה שפחות מינון, ו3, להימנע משימוש בבנזודיאזפינים בכל המחקרים זה רע ומר ממיליון סיבות. ולאחר מכן נותנים איזשהו דיסקלמר כמובן, שגם הוא אגב מגובה במחקרים, אבל מחקרים אמריקאים כמו שאנחנו מבינים, של ה-CDC, שנותן לנו הנחיות מאוד מאוד ברורות מתי לתת, באיזה תנאים לתת, וכמובן בהמשך לדעת איך להפסיק ואיזה מעקב לעשות. ובכן, אם אנחנו ממשיכים את הקו של ה-Chronic Non-Cancer Pain, אז יש סקירה שנקראת, יש טרייל עצום שנקרא Space Trial מ-2018 שאומר מפורשות, ב-Chronic Back Pain ו-Hip ו-Knee Osteoarthritis, no superiority over non-opioidim, וזה מחקר ענק, מחקר עצום שהם עשו שם על עשרות אלפי מטופלים. זה משפט מפתח שלהם, מובהק סטטיסטית, בלי ספק. ואם אנחנו עוברים לסקירה מ-2020, סקירה מאוד גדולה, סקירה גדולה ביותר באמת שמצאתי, שעוסקת גם כן בקרוניק פיין,
לקחו 115 randomized control trials ו-40 observational studies ו7 studies נוספים של predictive accuracy, זאת אומרת מחקר באמת סקירה ענקית, עשו ריוויו עצום. להם יש גם, פשוט הבאתי אותו מכיוון שיש להם התעסקות עם המינונים, ושם הם כותבים במסקנות שלהם 3 דברים חשובים. המינון של השיכוך כאב הוא dose dependent עד 50, ולאחר 50 הוא ממשיך להיות dose dependent, אבל האפקט המצטבר שלו פוחת. 1. 2. אין אפקט בשאלונים מתוקפים של תפקוד מעל 50 מורפיום ליום. סופר חשוב, רק על שיכוך הכאב, לא על תפקוד. ואין הבדל מובהק סטטיסטית בין אופיואידים ללא אופיואידים, לא בכאב ולא בתפקוד, במחקרים של במטה-אנליזה למעשה, על המון מחקרים, שזה מאוד מעניין, כי זה בעצם אומר לנו ששוב, מאוד מאוד רלוונטי לנו להשתמש באופיואידים, מאוד מאוד רלוונטי לנו להשתמש גם לתפקוד ולכאב, אבל בעיקר גם בלא אופיואידים. בנוסף לזה, הם כתבו שבהשוואה לפלסבו יש סיכון מוגבר לתופעות לוואי שאותם אנחנו מכירים טוב מאוד, אבל זה ממש היה רוחבי, בסדר, הוכיחו את מה שאנחנו כבר יודעים. וביחס לטיפול שהוא לא אופיואידי, שכפי שהזכרתי קודם, אנחנו רוצים לדחוף לכאורה את האנשים לפי כל המסקנות האלה עד עכשיו לטיפול לא אופיואידי, אז ביחס לטיפול לא אופיואידי יש עלייה abuse, זה ידוע לנו, overdose ידוע לנו, אבל גם ב-all cause mortality, שזה אנחנו יודעים מגפת האופיואידים בארצות הברית, וב-MI שאיננו קשור במורטליטי, בלי קשר למורטליטי, MI עולה משימוש באופיואידים, זה dose dependent, 1. 2. יש עלייה בפרקצ'רס, בשברים ובנפילות, שאיננה dose dependent, איננה תליית מינון, שזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו אגב גם מכירים את התופעה הזאת גם עם בנזודיאזפינים, ברגע שאנחנו נותנים בנזו גם במינון קטנצ'יק, אנחנו רואים עלייה בשברים ובנפילות, כנראה שם גם כן יש אולי קצת עלייה dose dependent, אבל די ברור שגם יש עלייה מובהקת שאיננה dose dependent, אז גם פה. ואנחנו רואים בתאונות דרכים הם הראו עלייה עד 20 מורפין ליום, עלייה שהיא דוז דפנדנט, מעל 20 מורפין ליום כבר יש אפקט שאיננו דוז דפנדנט, מוחלט, אבסולוטי. דרך אגב, אבל כמעט לכל תרופות אחרות, גם לאקמול וכמובן לאנסייד, יש לאקמול בשימוש ממושך לכאב כרוני גם כן יש בעיות לא קטנות, להבדיל, נכון, כן? זה נכון, נכון מאוד. טוב, אבל אגב הם פשוט לא באחוזים של האופיאטים, אבל זה נכון. אוקיי, אם אנחנו ממשיכים עם קרוניק פיין, מסקנות נוספות שלהם מובהקות סטטיסטית היו ששימוש בגאבפנטינואידים, שזה אגב מאוד מעניין כי המטופלים שלנו הרבה מאוד פעמים נמצאים על טיפול משולב עם גאבפנטינואידים בחלק מהמקרים, שילוב בגאבפנטינואידים או בבנזודיאזפינים היה מובהק סטטיסטית קשור בעלייה בסיכון לאוברדוז, וזה אוברדוז של הבנזו? לא, של האופיאטים, קיצרתי את השורה, של האופיאטים, אוקיי? שזה סופר חשוב. עכשיו, בבנזו אנחנו יכולים לומר שיש איזשהו קשר כנראה של אנשים של שימוש בחומרים ורגילים, ושניהם עושים להם טוב, אבל בגאבפנטינואידים זה מאוד מעניין, אנחנו יודעים שגאבפנטינואידים מביאים לרצפטורי גאבה במוח, אבל זה מעניין כי לכאורה אנחנו כן נותנים אותם לכאב, אז כנראה שיש להם איזשהו אפקט גם בכיוון הזה, סופר חשוב. מעבר לזה הם דיברו על זה שאין RCTs, אנחנו שוב חוזרים לנקודת EBM, אז אין RCTs שמראים מול פלסבו לטווח ארוך, נקודה שהם מציינים כמובן נקודת מחקר עתידית, ודבר סופר חשוב, אין הבדל בשיכוך כאב בין long acting לשורט acting, שזה מאוד מאוד חשוב. למה? מכיוון שלונג acting אופיואידס הם בעצמם בסיכון מוגבר לאוברדוז, יותר מאשר שורט. שזה משפט מאוד מאוד חשוב, כי אם אני חוזר לבנזו, שאותו הזכרתי כבר כמה פעמים, בנזודיאזפינים, בהם דווקא אנחנו יודעים ששורט אקטינג, גם בבנזו וגם בזי דרגס, הנון בנזו, גם בהם אנחנו יודעים ששורט אקטינג יותר ממכרים. זה מאוד מעניין שבמחקרי הענק, באופן מובהק סטטיסטית, באופיואידים דווקא לונג אקטינג יותר יוצרים את האוברדוז, ואגב גם את האופיואיד דיפנדנס. אז זה נתון שחשוב לנו מאוד לדעת שהוא הפוך. האמת שזה די מפתיע אותי, כי אני חשבתי בדיוק ההפך.
בדיוק, וגם אותי זה הפתיע ולכן אני שמתי את הציטוט ל, למחקר שמראה את זה, זה מאוד מאוד מעניין. אגב, זה גם מופיע בעוד מחקרים, גם כל הגיידליינס גם של ה-CDC 2022 וגם הגיידליינס של הארגון הווטרנס האמריקאי ועוד גיידליינס נוספים מצטטים גם את המחקר ההוא וגם מצטטים מחקרים נוספים שלא נכללו במחקר ההוא שתומכים בזה שלא לתת לונג אקטינג מתי שלא חייבים לתת לונג אקטינג מכיוון שהם יותר ממכרים. לא ציטטתי אותם כי פשוט לא רציתי לעשות שקופית של מלא מלא ציטוטים, אבל זה מוסכם לגמרי בכל מקום. הלונג אבל זה, אקטינג הם הגרועים יותר באופיאטים בניגוד לתרופות אחרות. סליחה, טלי, עמית, זה מה שאתם יודעות? סליחה, עמית, רציתי כן, רק לא, לשאול משהו נוסף. לא, יש לנו גם איסורים מאוד קשים כרגע בכלל לרשום שורט אקטינג, וגם בחוויה שלי מהמטופלים הם כן יותר ממכרים, ככה אבל גם זה לי נראה, כמובן לא. כן. נכון, בגלל זה הפתיע גם אותי. עמית, אפשר לשאול וכן, משהו? בהקשר של מה שאמרת כרגע, אבל יש פה שני מושגים שאתה מדבר עליהם, אחד זה ה-overdose, בהקשר של long לעומת short acting, והשני זה ה-tolerance, לצורך העניין, או מה שמוביל נכון, אולי לאפקט של ההתמכרות, זה לא בדיוק סינונים. נכון, אז נכון, נכון, נכון. מה שהוכח זה לא על הטולרנס, לא כן, טולרנס, זה על האוברדוז, בסדר? כן. גם בראש השקופית וגם לא, בהמשך השקופית. זה הגיוני עכשיו, כמובן, אבל ו... לא שהם בסדר. יותר ממכרים, כן? לא, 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 כן, בסדר. זה מחקרים, המושג יותר ממכרים הוא לא מתאים פה. כי אנחנו יודעים שאם יש לך אופיואיד קצר, אז יש לך רמה עולה בדם, אחרי זה היא פתאום יורדת, עד שאתה נותן את השני, אז העליות והירידות האלה הם לא בדיוק משהו רצוי, נכון? כן, נראה לי לא, שהתכוונת לאוברדוז. לא, לא, רגע, אני מתכוון לאוברדוז, אבל האוברדוז בעצמו הוכח בקורלציה ישירה, הגיידליין אומרים שהוא בקורלציה ישירה, וגם מראים מחקרים שתומכים בזה, שהוא בקורלציה ישירה לאופיואיד use disorder, אוקיי? אז סליחה, אז אני חושב שמונח לא התמכרות, אלא אופיואיד use disorder, בסדר? זה המונח המתאים לפה. אז long acting מקושרים יותר באופיואיד use disorder, דרך המעבר, דרך האוברדוז. עכשיו אני מקווה שהמשפט הזה יותר ברור. כן. שכמו שאמרתי זה גם לא כזה היה פשוט לחשוב על זה, כי בבנזו לכאורה זה אחרת. בסדר? עכשיו שוב, רטרואקטיבית אני יכול לנסות להבין את המנגנון, אבל רק אחרי שהבנתי שזה ככה. בסדר? אני יכול למצוא סיבות. אוקיי? ובכן, אני רוצה אבל רגע לחזור למשהו מאוד מאוד חשוב שהתחלתי להזכיר קודם על אוי, סליחה. לא, לא, לא. אני מתנצל. השקופית הזאת קפצה לי משם. לא יודע איך, כנראה גררתי אותה עם העכבר רגע לפני זה, אני לא רוצה כרגע לגעת בה. כדי לא לבלבל. בואו נדבר שנייה אחת על מיגרנות. מיגרנות גם כן נמצאות בגיידליינס של ה-CDC מ-2022, והם אומרים שלמיגרנה ברגע שהתחילה אין מספיק מידע האם רלוונטי או לא על סמך המחקרים. יותר מזה, הם אומרים שמי שכן השתמשו, וזה כן מוכח סטטיסטית, יש פי 2 יותר סיכון למדיקיישן overuse headache לעומת טיפולים שאינם אופיואידים, לדוגמת טריפטנים, הם מזכירים שם גם את האקמול, הטיילנול, ולמעשה אומרים שבגלל זה, אז לא רק שלא הוכח שעוזר, אלא אפילו יותר מסוכן פי 2. בואו נדבר שנייה על acute pain. ב-acute pain אנחנו אמנם מכירים את התרחיש הזה מבתי חולים, אבל התרחישים שכתבתי כאן רלוונטיים גם למרפאות הקהילה, מה ששמתי באופן מודגש. אז ה-CDC מתייחס גם לזה, והוא כותב ש-non-opioid therapies are at least as effective as opioids for many common types of acute pain, שזה מאוד מאוד חשוב. למה? כי לכאורה היינו מצפים שאם מגיע לנו מישהו עם כאב קטסטרופלי, אז לכאורה אנחנו ניתן יותר להגיד וואלה בוא נזרום איתך עם אופioידים יום יומיים, שעה שעתיים, טיפול חד פעמי, אז הם מסבירים שלא, לא הוכח, לחלוטין לא. יותר מזה, אין סדס יותר אפקטיביים בתרחישים של אבני כליה ושל כאב שיניים, יותר אפקטיביים מאופיאטים, אז בכלל שם אין לנו מה לזרום.
בכאבי שיניים אנחנו יודעים שהמנגנון הוא מנגנון דלקתי, בקידני סטון פיין שם דווקא המנגנון הוא לא לגמרי דלקתי, אבל כנראה שהעיקר הכאב הוא כנראה כן מהמעט מנגנון דלקתי שיש. זה כנראה השערה של כמה מחקרים שראיתי, כי באמת אחרת אין דרך טובה להסביר את זה, כי יש שם כמה מנגנונים אחרים של ההתכווצות אל מול האבן, של הפריסטלטיקה של הצנרת, שהיא לא מפרישה חומרים אינפלמטוריים לכשעצמה, אבל עדיין עובדה, אין קצת יותר עוזרים. וללא back pain הם כותבים מפורשות similarity effect, אוקיי? באופן כללי לכאבים מוסקולוסקלטליים שנובעים מנזק, מאינג'ורי, לדוגמה whiplash, נקעים, מתיחות שירים, במקרים האלה האופיואידים לא עזרו יותר מאנסיידס, נקודה, מוחלט, בכל המחקרים. שם גם כן אנחנו כמובן בעצם מבינים שמדובר באיזשהו מנגנון דלקתי, בגלל זה עדיף אולי שנרשום אנסיידס, גם אם לכאורה מדובר בנזק שהוא סביר, מישהו מגיע אלינו עם נקם שהוא סביר, עדיין קודם כל ניתן לך אנסיידס, אנחנו לא קופצים לאופיאטים. ויותר מזה, מחקרים על אופיאטים, וציטטתי כאן שני מחקרים גדולים ויפים מבחינה מתודולוגית, מ-2007-2008, אז על אף שמשנים ציטטתי אותם, הראו שהשימוש באופיואידים כנראה משפיע לרעה על הריקאברי ועל התפקוד במקרים שהזכרתי למעלה. זה מאוד מאוד נדמה לי שגם חשוב. אמרו את זה דרך אגב על NSAIDs. היה איזה דיבור על זה שאם אתה נותן NSAID אז אתה בעצם... לא מכיר. טוב, זה לא... לא, אני לא מכיר. יכול להיות, לא מכיר. טלי, את מכירה? על מניעה לא, כאילו בעצם מהשימוש. ה-NSAID היה כתוב שאם אתה נותן אותו אז אתה יכול בעצם כן, לקדם כן, את אני מכירה. הקרוניפיקציה של הכאב, לא? כן, זה נובע ממחקר גם בחיות. קרוניפיקציה אני מכיר, כן. שומעים אותי? כן, שומעים אותך. זה נובע ממחקר גם בחיות וגם ב-UK ביובנק, שזה בבני אדם, מגיל 22, צוות שהכרתי, ובשניהם הוכיחו שזה עוזר באקוטי, אך עושה כרוניפיקציה, עלייה בכרוניות, וזה די, זאת אומרת, זה כן השפיע, יש פחות המלצות סביב זה. גם זה תלוי זמן מפתחים שימוש? שונים וככה. זה תלוי זמן שימוש אבל? מה? הכרוניפיקציה תלוית זמן שימוש? האם דובר במחקרים האלה על משך הזמן של השימוש סביב הקטין? האמירה שלהם, אפשר לעשות על זה מפגש, כי אני לא רוצה לקחת מזה, אבל האמירה שלהם היא שבעצם הדלקת היא חלק מההחלמה, אנחנו גם רואים את זה כאילו בתיאוריות של דיקור יבש ודברים כאלה, ושכאילו הדיכוי של הדלקת מפריע לה, אני לוקחת את זה כמו המאמרים על ה-PTSD והבנזו הקצרי טווח, שכאילו, כן, זה מוריד את המתח, אבל יש יותר, זאת אומרת, כאילו צריך את החומרים האלה גם להחלמה מהתגובה האקוטית. לכן תהיתי אם יש הקשר למשך של סביב השימוש האקוטי, אבל אוקיי, סבבה. לא זכור לי, זאת אומרת, בחיות זה ממש מחקר, אבל זה שימוש לא ארוך טווח, אלא עצם זה שהוא אקוטי. אבל יש לי שאלה קצת לא נעשה קשורה. על זה וובינר אוקיי, סליחה. יופי. אני לא רוצה להפריע לי, טוב, בוא תסיים. לא, זה מעניין, אבל... כן. רוצה לשאול אז, יעל? אני רציתי לשאול שאלה, אבל אני לא חושבת שזה בדיוק מתאים לכאן, וזה גם להרצאה הזאת, אבל זה רק מעניין אותי. יש לי איזה מטופלת שיש לה זרמים ברגליים, וגאבה וליריקה, וזה לא עוזרים לה, אבל הקמול שלי, כאילו בהתניה כזאת, כל פעם שהיא לוקחת 3-4 פעמים ביום הקמול, זה עוזר לי מאוד. אז אני שואלת, זה כאב כרוני. הקמול יכול לעזור בכלל לכאב כרוני? אפקט פלסבו יכול לעזור להכל. גם לרפא סרטן. זה נראה לי כמו בעיקרון בהתניה.
בעיקרון, אם היא מאוד מבוגרת מאוד ודברים מאוד כאלה, מבוגרת, 89. אז לפעמים אז יכול להיות שיש לה איזשהו אוסטארטריטיס או משהו כזה, אבל זה זרמים כזה, אנחנו זרמים כן ברגליים. נותנים, כן, אבל אנחנו כן נותנים בגיל הזה לפעמים על בסיס קבוע, שוב, תלוי סביב מה, אבל בואו נמשיך, כן, כי בואו נמשיך. ככה אני סתם אנחנו כבר לא טעיתי. יודעים. טוב, יופי, כן. אז אחלה. להתראות. ביי ביי. כן, אנחנו איתך. טוב, אז אם אני ממשיך לדבר על acute pain, חוזר חזרה לגיידליין של 2022 של ה-CDC. אז בטראומה משמעותית, בגלל זה הם מסכמים, בגלל כל מה שאמרתי קודם, ויש שם עמודים על גבי עמודים נוספים, מסכמים שלתת אופיואידים רק כש-NSAIDs הם קונטרה-אינדיקייטד. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. וההמלצות שלהם חוזרות למה שאמרנו קודם, שלמעשה בארצות הברית מפחדים ממגפת האופיואידים, ולכן הם אמורים לתת immediate release, שעל סמך המחקרים שהזכרתי קודם, שהלונג אקטינג הם הממכרים יותר, לא ממכרים יותר, סליחה, שוב, הייתי במונח, הם יוצרים את האוברדוז, בסדר? אז על סמך זה הם מסכמים לתת את ה-immediate release ולתת אותם רק לפי צורך. תזכיר לי מה זה immediate release כאן לצורך העניין? immediate release זה כל מה שאינם ארוכי טווח, לדוגמה לא, אני מתכוונת מבחינת אוקסיקודון שמות, לעומת שמות. אוקסיקונטין, MIR שזה immediate release לעומת MCR, continued release, כן, בסדר? אבל אז אני יודעת, אז כאן זה אומר לי קצר לעומת ארוך, אבל מה זה... אוקיי, כן, סליחה. בסדר? אז זאת אומרת לתת MIR ואוקסיקודון ולא לתת MCR ואוקסיקונטין, או לדוגמה אם את רוצה לתת טראמדקס, תני את הטראמדקס פלשטאב ואל תתני כן, זה טראמדקס עדיין OD, כאילו, זה עדיין בסדר? קצת כאילו, אני טועה לגבי זה, זה כאילו לא מה זה שאני יודעת. נועד בשביל הטיטרציה גם, זאת אומרת, נכון, גם אנחנו יש תמיד אליטרציה. מתחילים, אוקיי. אנחנו לא יודעים איך יגיבו וזה, זה ומאפשר לתת הגיוני, בדוק, כן. מינונים נכון? קטנים, ואחר כך אבל רק להתחיל בהתחלה, עם ומה אחר כך? אחר לא, כך לא, כמו יותר... אני מדבר על ההתחלה, השלב האקוטי. בהתחלה. בהמשך אנחנו הרי נותנים מנות הצלה, בסדר? מנות הצלה כחלק מהמינון היומי, כן, כן. אז זה נורן. עכשיו, בניגוד אליהם, הגישה של הארגון הבריאות העולמי, הלאדר המפורסם שלהם, דווקא יש להם את הציטוט המפורסם של ה-by the clock, by the mouth, by the ladder. והם אפילו מסבירים שמה שהם אומרים כן לתת around the clock, ולא on demand PRN. הם מסבירים את זה, זה המשפט שלמעשה שלהם. והסיבה למחלוקת הגדולה הזאת בין ה-WHO, שלמעשה הוא הולך עם הרשויות האירופאיות, בניגוד ל-CDC, זה בגלל השוני הגדול במגפת האופיאטים בין ארצות הברית לבין המצב באירופה. אז שמתי שני גרפים יפים שמראים את זה, ויזואלית מימין על צריכת האופיאטים במדינות עם הכי הרבה והמספרים של המפות, ומשמאל הגרף של העלייה לאורך השנים, שבה אנחנו רואים את ארצות הברית בתכלת ואת אירופה באדום. עכשיו חשוב מאוד לציין שהגרף הישראלי בשנים האחרונות לפי המחקר של מרכז טאוב קופץ, אנחנו בעלייה התלולה ביותר בעולם כיום, יותר עלייה מאשר אמריקאים שאצלם כבר יש ירידה, אז מבחינתנו זה נורה אדומה הדבר הזה, וראוי שאנחנו גם כן ניקח לתשומת ליבנו. כן, איך באירופה הם הצליחו להשיג את זה שזה כל כך נמוך? אז שאלת שאלה טובה, למעשה זה לא רק באירופה, גם מצב בקנדה יותר טוב, והמצב גם בכלל המדינות של ה-OECD שאינן ישראל וארצות הברית. למעשה הסיבות הן בין היתר בראש ובראשונה הקטע החברתי, שבמשך שנים היה שימוש בהרואין, ולאחר מכן החברות התרופות כשהם הכניסו את האופיואידים השונים, אז הם הכניסו אותם, למעשה זה חברות אמריקאיות, אז הם הכניסו אותם בראש ובראשונה בארצות הברית, בעיקר שימוש בדברים כמו האוקסיקונטין הם מאוד נפוצים אצל האנשים שחזרו פצועים ממלחמת וייטנאם, חשבו שהאוקסיקונטין לכאורה יהיה, חוזר למה שאמרתי קודם על הארוך טווח, נתנו בכמויות ענק אוקסיקונטין ודיברו על זה שהאוקסיקונטין למעשה פחות ממכר מאוקסיקודון כן, היה שיווק ומאמוק מסיבי, לא נכון. כן. מה?
היה שיווק מסיבי מאוד. בדיוק. אני זוכרת שאפילו היו מסעי שכנוע של רופאים והסבירו לנו עד כדי כך שאם אנחנו לא כאילו צריך כל אחד שנכנס לחדר מיון עם כאב בדיוק לעשות לו וס, ואם אנחנו מוצאים אותו בלי אוקסיקונטין אז אנחנו ממש פושעים, נכון? יפה. זוכרים את זה? אז אתם לא ואז הרבה מספיק מאוד אנשים, מבוגרים בשביל לזכור את זה, אולי טלי זוכרת את זה. אז אני לא מכיר את זה, כן, אבל זוכרים עשיתי סקר היסטורי. בהחלט, בהחלט זוכרים. אז הכל יושב על זה, הכל יושב על זה. כן. ובכן, אז סיימנו לדבר על יעילות, בואו נדבר רק רגע סקירה מהירה של adverse effects מבחינת evidence base. אז חילקתי לשלוש קבוצות עיקריות: הדוז דפנדנט שפוחתים עם הזמן, הדוז דפנדנט שאינם פוחתים עם הזמן, והאידוסינקרטים. ובכן, דוז דפנדנט שפוחתים עם הזמן כוללים את הדיכוי נשימתי, שהוא מוכח שהוא קורה יותר עם תרופות שמדכאות תפקודים מוחיים, והוא דווקא פחות מופחת אם נותנים בוטרנס, כאשר בוטרנס יש לו אפקט בגלל כל הרצפטורים שהזכרתי קודם, בראש ובראשונה הנופ. אז מכיוון שכך כנראה שהוא מפחית, לא רק שהוא ניתן לבדו, אלא הוא מפחית לאופיאטים נוספים שניתנים איתו. זאת אומרת, אם אנחנו נותנים איתו ביחד עם מורפיום או עם אוקסיקונטין, התוספת רספירטורי דיסטרס, כי הוא פרשל אגוניסט, לא? יותר מורכב מזה. כמו שאמרתי קודם, זה לא רק מכיוון שהוא פרשל אגוניסט של המיו, זה משפיע על עצמת כאב, אבל הוא למעשה מפחית את הרספירטורי דיפרשן של התרופות האחרות שניתנות ביחד איתו, בין היתר כנראה במנגנון של הנופ. אבל עדיין הסיפור לא ברור למה, אבל עובדתית הוא עושה את זה. זאת אומרת, אם אנחנו ניתן מורפיום בכמות מסוימת, זה ייתן לנו רספירטורי דיסטרס מסוים, ואם אנחנו ניתן עם בוטרנס, אז זה יפחית את הרספירטורי דיסטרס שיוצר אותה כמות של המורפיום. כן, זה כן. מה שחשוב לדעת. ובזה לא נאמר מילה. אז אולי אם כבר מדברים על מבוגרים ואופיואידים, אז אולי בוטרנס זה הדבר, לא? גם כן, פחות כן, בעיות נכון. כלייתיות, פחות בעיה כלייתית. נכון, בניגוד לפנטה. אבל פנטה הרבה יותר מכיר, פנטה יוצר רספירטורי דיסטרס. בקיצור, כן, בעיה קהילתית, אבל כל אין בעיה קהילתית לכאורה. המחקרים באמת מעלים את האפשרות הזאת. מצאתי כמה מאמרים שהזכירו את זה, את האפשרויות עתידיות. וכמובן השפעות של תפקודים CNS ותפקודים של ה-GI. עכשיו, הבעיות האידיוסינקרטיות נחלקות לשתי קבוצות. מסתבר שאופיאטים משפיעים על סרוטונין סינדרום, גם כאלה שאינם מתדון וטראמדקס, זאת אומרת לא כאלה שמשפיעים לכאורה באופן ברור על הסרוטונין. אגב, הזכרנו את הבוטרנס, בוטרנס משפיע על סרוטונין גם כן. אז גם כאלה שלא משפיעים על סרוטונין, גם בהם אנחנו רואים עלייה כלשהי מובהקת סטטיסטית בסרוטונין סינדרום. כמובן לא לכשעצמם, אבל עלייה אידיוסינקרטית, זאת אומרת רואים את זה במינונים שונים, וכתבתי כאן שהיא גם דוז דפנדנט וגם אידיוסינקרטית. המחקרים גם מזכירים בחלקם שזה גם וגם. זה מאוד מאוד חשוב להבין את זה, ולכן זה יופיע גם בשקופית הזאת וגם בשקופית הבאה. אני יודעת שזה לא קשור, אבל אכפת לך להגיד איזה חצי מילה על סרוטונין סינדרום? יפה, בשביל זה שמתי את התרשים היפה הזה, שמשפיע, שהתרשים הנחמד הזה של המייל סימפטומס והפול בלון סימפטומס והסביר סימפטומס הם בדיוק הסימפטומים של סרוטונין סינדרום. אז אני אתן לכם כמה שניות רגע להעיף מבט. אני גם יכול להקריא שבסרוטונין סינדרום אנחנו רואים פחות או יותר תסמינים שהם פלו-לייק בהתחלה, זאת אומרת חום, זיעה, טכיקרדיה, אבל שלשולים, אבל ביחד עם זה יש תסמינים שמשפיעים, שמראים לנו קצת CNS, זאת אומרת קצת טרמור, קצת הפרעת קואורדינציה, וקצת את מה שכתוב בקופסית השנייה מלמעלה, אגיטציה, בלבול, חרדה קלה. זאת אומרת בעצם תסמינים שהם פלו-לייק ביחד עם תסמיני CNS רכים עדינים. והדבר הזה בראש ובראשונה כמובן אמור לקחת אותנו בעיקר לכיוון של בוא נשאל מנינגיטיס, ואם שאלנו מנינגיטיס ויש לנו איזשהו חשד אחר לחשוב על איזשהו סרוטונין סינדרום מתרופות כמובן, אז אנחנו נצטרך לחשוב על הדבר הזה. אבל גם אז זה לא שבמייל סימפטומס אנחנו לא אוטומטית נשלח למיון אם זה סימפטומים קלים, ניתן לזה לעבור לבד. ואם המצב הולך וגובר, ואז גם די כשיהיה לנו ברור, אלה שכתוב בכתום, שאנחנו כבר רואים גם היפומניה וגם הייפרטנשן
והייפר רפלקסיה, אם כי סליחה לא הייפר רפלקסיה אנחנו בעצם לא בודקים, אבל קלונוס, זאת אומרת כל מיני תופעות אחרות, אז צריך שזה ישב לנו בראש, אבל אז זה לא לנו, זה לרופאים של המיון צריך לשבת בראש. אז מתי צריך לשבת בראש לנו לרופא קהילה? די אצל מישהו שיכול להיות שפשוט מספר לנו שהוא לקח הרבה סרוטונין, חסמי סרוטונין, או אצל מישהו שאנחנו יודעים שלוקח הרבה ומגיע לנו עם פלו לייק שהוא מנינגיטיס לייק, ואנחנו עושים לו קרניק ברוז'ינסקי שליליים, אז את צריך לשבת לנו מקום שני בדידי, בראש, בסדר? עדיין זו תופעה מאוד מאוד נדירה, אבל צריך לשבת לנו בראש. וכמובן הייפרסנסיטיביטי, מי שמפתח אלרגיה יפתח אותה גם במינון קטנטן, בסדר? זה נכון שיש גם אפקט שהוא דוז דפנדנט, אבל האורטיקריה תופיע גם על המינון הקטנצ'יק, בסדר? עכשיו יש תופעות שהן דוז דיפנדנט ולא פוחתות עם הזמן. אז הזכרתי קודם את הסרוטונין סינדרום, יש לו גם חלק ממנו דוז דיפנדנט וגם אידוסינקרטי שלא פוחת עם הזמן, שוב נדיר מאוד, בגלל זה אני לא הולך להתעכב על זה. הגרד שהוא מופיע יותר במורפיום וקודאין ואוקסיקוד באמצע, ופנטניל דווקא יוצר אותו הרבה פחות, על אף שהוא לכאורה יותר חזק ויותר מכר, אבל פנטניל יוצר פחות גרד. הקונסטיפיישן שמופיע ב-50% לא פוחת עם הזמן, זה כל הבאסה, בגלל זה אנחנו יודעים שאנחנו לכאורה צריכים, כפי שאסביר עוד מעט, משלשלים. מיוזיס מופיע בכמעט 100%, מחקרים מסוימים מסביעים על 100% המטופלים שיש מיוזיס כלשהו, זה לא פוחת עם הזמן, זה מושפע בראש ובראשונה מהמיו רצפטור שהזכרתי קודם. אז כל משהו אפילו פרשיאל אגוניסט של מיו רצפטור יגרום לזה, ואז כמובן שאנחנו לא נראה את זה בנלוקסון, כי הוא מיו אנטגוניסט, אבל כל משהו טיפונת ישר יוצר מיוזיס במידה מסוימת. היפוגונדיזם, אני מזכיר אותו כאן בתור adverse effect שלא פוחת עם הזמן, מופיע ב-50% בשלב של השורט אונסט, עוד מעט אנחנו ניגע בזה, שקופית נוספת, והלונג QT, חשוב מאוד להבין, לונג QT מופיע בשלב שהוא שורט והוא לא פוחת עם הזמן, ואנחנו מכירים אותו מאוד תרופות. ובכן, קונסטיפיישן שהזכרתי קודם לא פוחת עם הזמן, אבל הוא כן דוז דיפנדנט, הוא מופיע בכ-50% מהאנשים מסך המשתמשים, ולפי סקירה ענקית שהיא ב-2023. יש פה ממחקר גדול שבדק ב-2012 את המנגנונים, אז אנחנו רואים שלל מנגנונים לכל אורך מערכת העיכול, החל מהפינוי של הקיבה ועד הריקון של סוף המערכת, של הספינקטר האנלי. בכל נקודה ונקודה במערכת יש לנו פגיעה בו, אפילו בנקודות שהן משיקות ברמת לבלב וכיס מרה, אנחנו רואים פגיעה מהאופיאטים בתפקוד של ה-GI טרקט. וה-CDC, אם אני חוזר אליהם קודם, של 2022, נותנים המלצות מבוססות evidence, ואומרים מפורשות, לתת נוזלים וסיבים תזונתיים והגברת פעילות גופנית אם אפשר. זה קו ראשון ב-2022. לא בקו ראשון לא אמורים לתת מרככי צואה, אפילו שאנחנו רגילים לזה כל הזמן. הם ממש כותבים שחור על גבי לבן ומדגישים את זה שם בהמלצות שלהם. מתי כן לתת פרופילקטיקה? ואז כאן הם כותבים גם כן משפט שאני לא הכרתי קודם, אבל הם מגבים אותו. ומגבים אותו וגם יש מחקר ענק מ-2023 שציטטתי, שלתת סטימולנטים, לדוגמה סנה או לקסדין, עם או בלי מרככי צואה, אם הולך להיות כמה ימים של טיפול באופיואידים. בסדר? עכשיו, למה זה סופר חשוב? כי הם גם מסבירים שאוסמוטים כמו נורמלקס, אוקיי? או דווקא לא מומלצים, מכיוון שהם מסבירים את זה גם מבחינת מנגנונים, כי בכל המנגנונים שכתבתי קודם דווקא האוסמוטים לא מטפלים בהם כמעט בכלל. הם מגבירים נוזלים, ואז זה למעשה מייצר אפילו איזושהי פגיעה עם החוסר תפקוד של המרה והלבלב. יש שם פסקה יפה שמסבירה על זה, בעיקר במחקר שכתבתי גם ב-2023. אז למעשה אומרים, מבחינתי זה שינה לי תודעה, האמירה הזאת שלהם,
של לתת לקסדין בראש ובראשונה, וגם זה רק אחרי כמה ימים. כאילו אפשר לתת כבר מההתחלה, אבל אם צפוי כמה ימים, ולא לתת נורמלקס. מאוד מאוד מעניין. אבל עכשיו, אם כן, אנחנו... כן אפשר לתת מה שאנחנו בדרך כלל נותנים עם אופיואידים, לבולק, או... נכון, נכון, שוב, מכיוון שהם הוא גם סטימולנטים. אוטומטי. מה, מה מה הוא? שאלת? בעיקרון דווקא אותם אלה שדחפו כל כך את האוקסיקונטין לפני 20 שנה וזה, הם כן תמיד הסבירו את ההסבר הזה שהיד שרושמת את זה נכון, צריכה לרשום נכון, את הלקסדין. נכון, נכון. בדיוק, אבל בשביל זה ציטטתי מ-2022 מהגיידליין, שאומרים לא צריך לתת בימים הראשונים, לא רלוונטי. כמובן, אגב, הם מסייגים את זה, לא כתבתי כאן, למעט זקנים, למעט אנשים עם מחלות GI שהם בסיכון לקונסטיפיישן, בסדר, זה ברור, כל ההסתייגויות האלה, כל הדיסקלמרים האלה. אבל לבן אדם שאינם בסיכון, לא אמורים לתת בימים הראשונים, אלא אמורים לתת להם טיפול לא תרופתי, לא לתת להם את לא, העושר. אוקיי, חשבתי שאתה היית, אוקיי, לא הבנתי אותך. בסדר. אוקיי, יש גם את התופעות לוואי שהן long onset, שמופיעים למעשה עם הזמן, שזה אנחנו כמובן מכירים, הטולרנס שצריך להבדיל בינו לבין ההיפראלגזיה, והבעיות האנדוקריניות שמתעוררות עם הזמן. הקטע של היפראלגזיה וטולרנס זה פשוט כאיזשהו, אנחנו צריכים לדעת להבדיל ביניהם, ולמעשה לפעמים אחד גם לא ליצור את השני, אז קיצור, אני לא הולך לגעת בזה עכשיו בכלל, כי אנחנו אמורים להכיר את הנושא הזה. אבל אני כן רוצה לגעת באנדוקרינופתיות, מכיוון שאנדוקרינופתיות נושא שאנחנו לא נוהגים לדבר עליו הרבה, אבל הוא קיים הרבה מאוד. סקירה ענקית מ-2020 שהראתה שהיפוגונדיזם מאופיאטים מופיע ב-63% מהגברים. אין נתון לגבי נשים שנמצא שם, אבל יש את המנגנון שמופיע גם לגבי נשים, פשוט הם לא הצליחו להגיע למסקנה כמה אחוז מהנשים סובלות מזה. אז המנגנון כתבתי שם בחיצים, הורדה ב-LH ו-FSH שגורמת להורדה באסטרדיול ובטסטוסטרון, אבל התסמינים תסמינים מיניים בשני המגדרים, השפעות ליבידו, השפעות זקפה, השפעות המנוריה או אירגולריטי של הווסתות, אינפרטיליטי, ומה שאגב אני לא ידעתי מזה אבל לכאורה זה מתבקש, אם יש לנו פגיעה באסטרדיול ובטסטוסטרון יש ירידה בבון דנסיטי, וזה למעשה לכאורה פתח למחקרים עד כמה רלוונטי לשים את זה בתור גורם סיכון לאוסטאופורוזיס, לסקירה יותר מוקדמת, אולי בגיל 60 כמו בגיל 65 למי שהם אם נזקקים לאופיואידים לאורך השנים. כיום זה לא נמצא בגיידליין, אבל נקודה למחשבה בשבילנו. עכשיו, חוץ מזה, היפרקורטיזוליזם, שגם זה מאוד מאוד חשוב, מופיע בכ-20% מהאנשים, בגלל דיכוי של הציר, דיכוי ACTH, ולכן זה יכול לגרום בעצמו לירידות לחץ דם ולעייפות ולעיבוד משקל. ועלייה בפרולקטין, בגלל שיש דיכוי של דופמין. אז מכיוון שכך אנחנו רואים את אותם תסמינים של ההיפוגונדיזם שהזכרתי קודם בנפרד. עכשיו הזה אין אחוזים ברורים מכיוון ששוב יש חפיפה תסמינית עם הסעיף למעלה, אבל באופן ברור יש עלייה בפרולקטין מובהקת סטטיסטית בכל המחקרים. QT שהזכרתי קודם, ה-QT יש הנחיות מ-2014 של מספר קבוצות שחברו יחד וממליצות במתדון לבדוק QT, מכיוון שמתדון באופן מובהק מעריך QT. עכשיו העניין זה שהם מסבירים שצריך לבצע את זה בייסליין בעליות מינון, ואם יש איזשהו שינוי במצב שעלול להעריך QT. עכשיו עם זאת אנחנו יודעים גם כן עם מחקרים שהם לא נמצאים בגיידליין בהמלצה הזאת, שאנחנו יודעים שטראמדול מעריך QT מנגנון של SNRI, אנחנו יודעים שהוא SNRI, נכון? פנטניל מעריך QT במנגנון שעדיין לא לגמרי ברור, אבל אנחנו יודעים בוודאות שהוא מעריך QT, אז לכאורה ההמלצה הזאת אין המלצה על פנטניל וטראמדול, אבל לכאורה יש סיבה גם בהם לעשות איזושהי בדיקה, לפחות לדעת שאנחנו לא נותנים אותם למישהו שהוא מלכתחילה פרון ל-QT ארוך, זאת אומרת הוא כבר עם איזשהו בורדרליין, אבל לא מצאתי שום גיידליין שמנחים את זה מפורשות, היגיון שלי. מה ההשפעה של תרופות אחרות, גם זה נושא שהלכתי לחקור, מה ההשפעה של תרופות אחרות על אופיואידים? מסתבר שיש המון השפעה,
אבל היא עדיין השפעה שכיום תיאורטית, עדיין אף אחד לא יודע איך להוריד את זה לרמת המעשה. אז אנחנו יודעים שאנטגוניסטים של NMDA, שאנחנו משתמשים, אגב ציטטתי רק את זה שאנחנו משתמשים בהם, לא ציטטתי את כל הרשימה, כן? אז מגנזיום אנחנו נותנים, קטמין אנחנו נותנים, דקסטרומטורפן יש מטופלים שלנו שלוקחים, מסתבר שהם מגבירים את שיכוך הכאב האופיואידי, מאוד מאוד מעניין. הם מפחיתים את הטולרנס, והם גם מפחיתים את אפקט ההיפראנגזיה. זאת אומרת לכאורה קטמין ומגנזיום הם אחלה, מעולים כשאנחנו נותנים אופיואידים. אחלה טיפול. קלונידין, שגם הוא ניתן לעתים רחוקות מכיוון שהוא משמש לנו להפחתה של תסמינים של גמילה, אז למעשה הוא דווקא גורם, הוא לא גורם, הוא מפחית גם כן היפראנגזיה, שזה מאוד מאוד חשוב, כי לכאורה מה שמעלים בכמה מחקרים זה את האפשרות שמצבים שבהם יש לנו חשד להיפראנגזיה אנחנו ניתן אותו גם כן, על אף שלכאורה הוא לא באינדיקציה של גמילה. אז זה נתונים מאוד מעניינים שרשמתי כאן למטה, אבל עדיין לא יודעים איך להוריד את זה לרמת המעשה באף, כאילו זה הכל מחקרי תיאוריה. ועכשיו אנחנו מגיעים לעוד דברים יותר הזויים. ציטוכרום P450, מחקרים ששמתי למעלה. ציטוכרום P450 יש שני ציטוכרום עיקריים, שוב לא יחידים עיקריים, שמשפיעים על אופיאטים. 3-4 משפיע בראש ובראשונה על אוקסיקודון, ו2D6 משפיע בעיקר על קודאין וטרמדול. עכשיו למה זה מאוד מאוד חשוב? כי מה שהם אינדיוסרס של ה3-4 מפחיתים בראש ובראשונה את האוקסיקודון, שזה בזכרים יש הגברה של 3-4 ועם הגיל, עלייה בגיל ב3-4, אז בהם אנחנו נראה ירידה בתפקוד של האוקסיקודון, כמו גם קפסאיצין שלא קיים בארץ סיסטמית, גם הוא מפחית אוקסיקודון. אוקיי? מצד שני, אנחנו בנשים וב-CBD שהזכרתי פה, וב-PPIs ומאשכוליות, אנחנו דווקא רואים ירידה ב3-4, ולכן דווקא בהם אנחנו נראה השפעת יתר של אוקסיקודון. אז אנחנו מכירים את זה בתרופות אחרות מבחינת האשכוליות, אבל מסתבר שגם כאן יש השפעה מובהקת, ידועה. שוב, עדיין, מה ברמת המעשה לא ברור. גם ב2D6 אותו דבר, אנחנו רואים בגיל, יש עלייה של 2D6, ואז אנחנו רואים שהתרופות האלה יש ירידה שלהם, ומנגד אנחנו רואים איניביציה מסלקוקס שאנחנו מכירים טוב אצלנו, PPIs, SSRIs, דולוקסיטין שאנחנו מכירים אותו גם כן, נותנים אותו לפעמים גם כן במקביל, ומתדון. אז מתדון למעשה, אנחנו לכאורה בעייתים, אנחנו נותנים מתדון ביחד עם קודאין, כי יהיה לנו אינטראקציה ביניהם. וזה רק תחילת היריעה, מכיוון שמסתבר שיש תרופות שמשפיעות על החצייה ב-BBB, ב-Blood Brain Barrier של האופיואידים. למעשה, קרבמזפין, שאנחנו מכירים אותו, ודיקלופנק, וולטרן, הם גורמים לבריחה דרך ה-Blood Brain Barrier, יציאה של אופיואידים, ואז אנחנו רואים ירידה ב-CNS של האופיואידים. שוב, מה המשמעות ברמת המעשה לא ברור. מצד שני, באלצהיימר ובחלק מה-SSRIs ובדולוקסיטין וב-PPIs אנחנו רואים דווקא הפוך, דווקא שב-BBB אנחנו רואים דווקא שזה נתקע במוח. עכשיו אנחנו רואים דווקא עלייה בריכוז של האופיואידים במוח. מה ההשלכות של זה לא ברור, כי מנגד חלק מהם מנטרלים את עצמם בציטוכרום. קיצור, בלגן במחקרים בנושא הזה. אבל זה מעניין שאנחנו יודעים שזה יותר או פחות נתקע בתוך המוח. ויש מחקר מאוד מאוד מעניין שבדק בכמויות של סופרה תרפויטיות של מקסילן, שאנחנו כמובן נותנים גם אותו, ושל אמיטריפטילין, ושל לידוקן ושל קטמין, ובדק אז מה זה עושה לאוקסיקודון, ובהם אנחנו רואים שכל התרופות האלה שבנוסף לזה, כי אלטרול לא הוזכר למעלה, כי הוא משפיע במנגנון שונה, אז בתרופות האלה אנחנו רואים שגם הן משפיעות על ה-BBB. בקיצור, לא כל כך ברור איך ההשפעה מתי כן מתי לא, וזה למעשה מגדיל את המחשבה שהטיפול צריך להיות מותאם מטופל, כי כל מטופל יש את הסלט תרופות שלו, ולמעשה זה גם אומר יותר מזה, שבכל שינוי בתרופות של מטופל, תרופות שאינן משככות כאב של PPI ודברים כאלה, צפויה להיות השפעה כלשהי גם של האופיאטים. ובכן, אנחנו על סף הסיום, ולכן אני רוצה רק לדבר על הדברים שעולים ממחקרים על העתיד. אז כמובן שכל נושא של
אגוניסטים ואנטגוניסטים שמשחקים חלקית ובאופן מלא, אז הם מאפשרים כיום, ויש הרבה מאוד פייס 2 ופייס 1 ופייס, גם מצאתי גם כמה שהם פייס 3 כרגע, שהם עומדים לסנטר פייס 3 שלהם. אז יש כל מיני משחקים שעומדים להיות מעניינים בשווקים בשנים הקרובות. יש משחקים עם הנופ שאנחנו עדיין לא מצליחים להבין באיזה מינונים נופ אגוניסטים מגבירים, מתי מפחיתים, לא ברור. ג'ין תרפי כמובן זה דבר שאנחנו אוהבים עכשיו לחקור אותו. השימוש בארצות הברית במניעה של שימוש יתר באופיאטים, אז בארצות הברית מנסים לחקור איך להשתמש ב-AI ובטכנולוגיות נוספות בשביל לנטר את זה, וכל מיני ניסיונות כיום שמבוצעים בשוק של דברים מעבר למשאבות של הידרומורפון שאנחנו כבר מכירים, אז אינטרטקליות, אז מנסים כיום ליצור עוד אמצעים נוספים להכניס אופיאטים לגוף דרך משאבות שונות, בראש ובראשונה כל מיני משאבות סאב-קוטן, כמו שאנחנו מכירים מעולם הסכרת, נכון? בסכרת יש משאבות שיושבות על הגוף, על העור, ומזריקות אינסולין, אז כיום יש כמה ניסיונות מאוד מעניינים ליצור את זה גם לאופיאטים. ושקופית הסיום, אני רוצה רק לצטט, רודולף שמיץ כתב פסקה מאוד יפה ב-1988, שנתתי ל-AI, כן, אחרי שהתייאשתי מה-AI, נתתי לו לתרגם לי את זה מגרמנית לאנגלית, והנקודה שלו זה שהמורפינים נתנו לנו מתנה גדולה מצד הטבע, אבל השאלה זה איך אנחנו נשתמש בהם מבחינות אתיות, מבחינת אחריות ומבחינת הסלף קונטרול שלנו. עד כאן. תודה רבה, עמית. מדהים. תודה רבה. תודה רבה. וכבר די מאוחר, אז אנחנו בהחלט נחכים ונפיץ את זה יותר כשיהיה לנו עוד איזה חודשיים שלושה שנוכל. ובינתיים, לילה טוב. תודה לכולם. רבה. ביי. לילה טוב. תודה רבה. היה לילה מעולה. טוב, ממש תודה. תודה רבה. ביי. ביי ביי. ביי ביי. תודה.